שלום וברוכים הבאים לחדשות בקלאגמאור TV. הפיתוח המתמיד של רשתות סלולר חדשות עם הספקי שידור הולכים ועולים מקודם מאוד על ידי הממסד ומפעילי הסלולר. ממצאים מדעיים חד משמעיים נדחקים בצורה חסת אחריות. מאחר וסכנות הטכנולוגיה הזו מושתקות בכוונה על ידי התקשורת הממלכתית, קיים באוכלוסיה חוסר ידע רב בתחום. כתוצאה מדיסאינפורמציה זו, רוב האנשים אינם מודעים כלל לכך שבעיות בריאותיות שלהם נגרמות מטכנולוגיה זו. מאחר ומספר האנשים של נפגעים הולך ועולה, חובה לידע את הציבור בדחיפות על עובדות מדאיגות אלו. נזקים בריאותיים שכיחים הם בעיות שינה, כאבי ראש, טיניטוס, הפרעות קשב וריכוז, לחץ גבוה, בעיות קצב לב, עייפות, סרטן וכדומה. מחסום דם המוח נפתח. זהו מפנה קרומי המשמש כמחסום סלקטיבי עבור מולקולות בין מערכת הדם לבין מערכת העצבים המרכזית. כאשר הוא נפתח, חומרים רעילים מגיעים למוח. כאן יכול להיות חבוי גורם מרכזית לעלייה הדרמטית של מחלות כגון אלצהיימר, דמנציה ופרקינסון. הדם שלנו, כלומר כדוריות הדם האדומות, נדבקות. היעילות הפרודוקטיבית שלנו יורדת והסיכון לשבץ עולה משמעותית. אפילו מפעילי הסלולר מודים שיש הוכחות לכך שהחומר הגנטי של תאי דם אנושיים נפגע וכי קיים סיכון מוגבר לסרטן. בקרבת משדרים הסיכון לסרטן גדל בצורה דרסטית. גם ארגון הבריאות העולמי, ה-WHO, מגדיר את קרינת הסלולר כייתכן ומעוררת סרטן על פי ניתוח ממצאים מדעיים קיימים, וכך בעצם משווה את הסיכון שלה לזה של כלורופורם והחומר להדברת מזיקים DDT. שכיחות המחלות הבאות עלתה בקרב הנוער מאז שנת 2000. בעיות במערכת העצבים המרכזית ב-85%. בעיות נוירולוגיות ב-58%. ומחלות דם ובעיות אימונולוגיות ב-82%. הוועד הרוסי להגנה מפני קרינה מסיק בסבירות גבוהה כי עלייה מדאיגה זו קשורה לקרינה של אנטנות סלולריות ולשימוש במכשירי טלפון ניידים. בשיחת טלפון נייד מתפתחות במוח טמפרטורות נקודתיות של עד 100 מעלות צלסיוס לפי מכון מקס פלנק. הטכנולוגיה הזו חסרת אחריות ונוגדת את הזכות הבסיסית לבריאות גופנית המובטחת לנו. בספרד, הפגנות של תושבים הובילו להשתקה של כ-2,000 מערכות סלולר. בין השאר, מאחר ובבית ספר בוולדוליד היו 13 מקרים של לוקמיה תוך זמן קצר. נסיים עם ציטוט של דוקטור ברברה דומן. הטכנולוגיה של התקשורת האלחוטית והפיתוח המתמיד שלה הפכו לאחת הסכנות הגדולות ביותר שבני אדם יצרו לכל החיים בכדור הארץ. תודה שצפיתם בקלאגמאור TV ולהתראות.